שנת 2020 הייתה שנה מורכבת, אבל ניצלנו את הלימונים לעשות פאי לימון, וגם מלא טוב לעיר שלנו. דווקא בזמן קורונה, שדרגנו וחידשנו עשרות מגרשים ומתקני ספורט, בריכות וחדרי כושר. גול! פתחנו בחיקר ספרה את מתחם הופעות הקפסולות הראשון בישראל, כי מה זה ירושלים בלי תרבות? בזמן שכולם למדו בזום, בנינו 300 כיתות חדשות ושדרגנו את הישנות, בשביל הילדים שלנו. גייסנו 15,000 מתנדבים שחילקו אלפי מנות מזון לתושבים בבידוד ולמשפחות נזקקות. הפכנו את רחובות העיר למדרחובים כיפיים, כדי לסייע לאומנים מקומיים ולבעלי העסקים בתקופה המוזרה הזו. חידשנו ושיפצנו את גן סאקר בשבילים חדשים, ספסלים, עמודי תאורה וגינת כלבים. הצבנו אלפי השפטונים ופחים מוטמנים, ודאגנו גם לניקוי השטחים הפרטיים הפתוחים. שתלנו מעל למיליון פרחים ושתילים חדשים, כדי שירושלים תהיה יפה ופורחת כל השנה. ולא שכחנו את הקשישים. דווקא בזמן הזה, שימחנו אותם עם הופעות פרטיות עד הבית. 2020 הייתה הרבה. 2021 תהיה מעולה. בשני יהיה בריאה.